אני אגיד לך, אני... אבל מה, זה לא הכל בשבילנו. לא, זה בשבילנו. טוב, אז בואו נראה מה זה יש פה. קחו, קחו. טוב, למה לא מביא את זה? וואי, זה נפל לי. מה נפל לה? נו, איפה היה? זה נפל לי. לא השלשלת. מה? זה לא השלשלת. לא, זה היה מדנו. בסדר, הוא יביא לשולחן. סוכר אני לא צריך, תודה. אותו גם ככה, אתה אומר. תודה. איזה זה עובד? Three meanings. English. נו, די, תשימו כבר. מה? לא להתייחס לזה. לא להתייחס לזה? תמיד שוטט ככה, ככה שורותיה. ולזה אני גם רואים את קפה שיהיה חם. עם אהבה, תה. תה, נכון, אני לא תתתה שום דבר אחר. אני נזכרתי, הוא שותה רק תה, ואבא שלי... אני רואה את אבא שלי, אהב מאוד תה, אבל הוא היה שותה את זה כשזה היה רותח, ממש העדים יצאו מזה.
אז שאלתי אותו אם גם הוא שותה ככה, אז הוא אומר, לא, זה קשה, לא יכול. אבל ממש, אני זוכרת, זה היה ממש רותח, אני רק לא יכולתי להבין איך הוא שותה כזה תה חם. כן. ואימא גם כן לא שתתה שום דבר אחר, רק תה. היא אפילו לא, את יודעת שהיו נותנים לה תה בכוס ששתוף ממנה קודם קפה, אז היא לא שתתה כי היא הפריעה לה עוד הריח של הכוס. מה? כי לא רואים את הרחבה של של הר הבית שם. כן, רואים קצת. זה כנראה היה יותר גבוה. ושממש ראו את כל הרחבה. הבית פה לא הייתה? לא, הבית הזה אולי לא היה. שמוליק, הבית הזה אולי לא היה כל כך גבוה. כן, לא היה. כן, גם המרפסות האלה שם לא היו, זה גם חדש הכל. מבין, רק הבית התחתון יותר. אז איפה שאנחנו עומדים יכול להיות שזה בדיוק הייתה המרפסת שלך? לא, כי זה היה עוד יותר גבוה ממני ש... תראה, את הים המלח היינו רואים. זאת אומרת, את הרי מואב. טוב, כאן אמרתי לכם, זה מסתיר פה, אז ככה שזה לא... זה לא ההוגן, את כל זה ראו ככה, כמו שזה. אבל ראו ממש את כל הרחבה, שאני זוכרת כמה... טוב, אמנם יש שם, נוספו שם בתים חדשים גם, אבל... מה את מרגישה? מה את מרגישה שאת... מה אתם מרגישים, לא את? מה אתם מרגישים כשאתם עומדים פה למה שהיה פעם הבית שלכם? תראה, זה מאוד מרגש, זה מאוד מזכיר. אבל זה בכל זאת לא, לא זה, לא כמו שזה היה, אבל... לא הבית. אבל זה מרגש, תראי, כשאת עומדת ואת רואה את כל ה... זהו. הנה, ההורים שלי הרי נהרגו כאן במלחמת השחרור. אז הם קבורים פה. יש שם חלקה צבאית למעלה, מתחת לאינטרקונטיננטי. ממש, אני לא... תכף אני אראה לכם. הנה, זה פה, נו. כן, זה ממש פה. החלקה הצבאית היא ממש, אני לא יודעת, אני לא יכולה להצביע בדיוק. זה פחות או יותר למעלה. זה ממש מתחת לאינטרקונטיננטים שיורדים. יש שם הדרך שיורדת עד לגאץ' יש שם הדרך שיורדת עד לגאץ' מנים. זה ממש במעלה ההר. רוצים שאלה? לא, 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 זה בסדר.
אבל אל, את כל הזמן, בבקשה לא להתקרב למצלמה. אני זז לפי איך... בסדר. אז פה מתחת לאינטרקונטיננטל יש שם... יש שם חלקה צבאית, שאחרי מלחמת ששת הימים, העבירו את כל חללי הרובע. העבירו את כל חללי הרובע לקבורה להר הזיתים. זאת אומרת, הרי בזמן המצור לא נתנו להוציא את החללים. אז קברו אותם בחצר בתי מחסה, שם על יד שער השמיים. זו הייתה קבורה עיראית. שנה אחרי זה... את הקבורה הראשונה עוד הספיק אבא שלי. להספיד. לבקש סליחה מהם, שכשאפשר יהיה, כשזה יתאפשר, יעבירו אותם לקבורה להר הזיתים. אתם זוכרים את זה? אתם זוכרים את ההספד של אבא? אז תנסו להזכיר, כאילו, אם אתם יכולים לתאר, איפה זה היה, איפה זה קרה באמת? מה? ההספד הזה. איזה הספד? שאבא נתן. לא, לא, לא נתן הספד. קודם כל, אני גם לא הייתי בקבורה של הוריי. אני גם לא ראיתי את זה. זה... היו שם אנשים מחברה קדישה, אבל על הקבורה הראשונה עוד אבא שלי היה אחראי. ואיפה זה היה? איפה זה קרה? מה? בבתי מחסה. בבתי מחסה? זאת אומרת, אבל על יד, יש, על יד שער השמיים שם, בכניסה, מרחוב בית אל, כן? שם יש כניסה כזאת נכנסים. אנחנו נוכל לעלות למעלה. כשנחזור, אז אפשר יהיה לראות כי זה קיים. אז כשנהרגו, כל זמן שעוד הבריטים היו כאן, אז אם נהרג כאן איזה חייל, איזה לוחם או אזרח או מה, אז אפשר היה להעביר אותם לעיר החדשה. אבל כשהבריטים עזבו כאן ב-13 למאי, אז הערבים לא נתנו להוציא את החללים. וזה, אני חושבת שזה פעם ראשונה בהיסטוריה, כי גם כשבזמן המלחמה עם הרומים ועם כל המלחמות שהיו כאן, נתנו להוציא את החללים החוצה. והיו מוכרחים לקבור אותם בתוך הרובע. אז אני זוכרת שהלכו מבית לבית, הורידו, כדי שתהיה קבורה מסודרת וידעו איפה כל אחד מהחללים קבור, אז הורידו דלתות. כן, וגם לקחו סדינים מהסדינים וסמיכות. אבי היה עובר באנשים ומבקש סדינים. סדינים. ואז באמת קברו אותם, וכשאחרי מלחמת ששת הימים, אחרי 19 שנה, כשעמדו להעביר אותם לקבורה מסודרת. אז כבשו את... כבשו מהלגיון את ירושלים, את כל ירושלים. אז העבירו אותם בצורה מסודרת לקבורה להר הזיתים. כמובן שהייתה אספה עם הרב גורן וזה, והיו אנשים שרצו להר הרצל. רצו להר הרצל, שזה... והיו אנשים שרצו להר הזיתים, והרב גורן הכריע שזה להר הרצל. ובפירוש, אבא, כשהוא קבר את החללים הראשונים, אז הוא ביקש מהם סליחה והבטיח להם שאחרי שאפשר יהיה יעבירו אותם לקבורה להר הזיתים. אז זה גם כן אחד. והיה שם בין הנופלים, היה שם גם כן בחור. בין הנופלים היה שם גם בחור שקראו לו עמנואל מידע, והוא היה חבלן. והוא נפצע מאוד קשה. הנה, פה למטה. ממש פה למטה הוא נפצע. ואיך אומרים, הוא הלך אחרי, בזמן שבאו הפלמ"ח, וזה והוא שמע שהפלמ"ח בא, הלך. זה היה כמה ימים, ממש פה למטה. כן, הוא היה חבלן, כנראה שהוא הלך לנטרל משהו, לסדר משהו, לא יודעת מה. ואז שמענו שעמנואל בידיו נפצע, ובאמת הוא היה בחור משחרור מעלה. מה קרה עם ההורים שלכם? ההורים שלנו, הרי אנחנו... שנייה, האם זה השוט הכי טוב? יש לך שוט לכיוון הזה או לא? בבת אחת? אי אפשר, זה שרור. כן, just checking. הלו, אחרי שהבית שלנו... שנייה. מה, איך נהרגו ההורים שלכם? אז זהו, אחרי שהבית שלנו נהרס,
זאת אומרת, זה הבריטים בעזרת הערבים, בעזרת הבריטים, הניחו חומר נפץ מתחת לבית. 25 לינואר. לינואר, כן, 1947. שנייה, קורה משהו ש... 48. אוקיי. זה לא יפריע? מה יהיה? אתם יכולים להסתכל מהחלון, נצלם אתכם בינתיים, מסתכלים מהחלון. כן. הם יורדים מכאן כנראה דרך המדרגות לכותל. היום יום חמישי, היום יש בר מצוות על יד הכותל. והיה גר, סבא וסבתא. זה מצב שלי, זאת אומרת שלנו, צד אבא. אבא של אבא. כן. סבא של אבא. לא סבא. לא היה גר בו. הוא התחתן והוא גר מיד בעיר החדשה. אה, כן? יין כיף היה גם פה, למטה. אה, טוב. פה הרווח שם בין שני הבתים, שם הייתה חומה גבוהה שבנו אותה אחרי המאורעות של 29, אני לא, לא, 39, כן. אז, ואי אפשר היה לעבור בין הרובע היהודי לרובע המוסלמי. ושם בבית הגר היה הסבא, החלון שפנה אלינו והחלונות האלה שם. ו... בעצם החלון הזה הוא ברוב המוסלמי. המוסלמי, כן, זה כבר היה הרוב המוסלמי. שם הסבא של הרגע? כן, שם הוא היה גר. כן. ו... זה היה מין חצר כזה. כן, הייתה שם חצר גדולה. כל הבנייה למעלה זה היא חדשה. כל הבנייה מעל, אתה רואה עם ה... עם ה... הגג. מעקה. זה הכל זה חדש, זה לא היה. כשגרנו פה, סיפרו לנו תמיד שהסבא היה גר שם. אז ידענו שפה זה החצר שסבא היה גר. אבל אי אפשר היה להגיע לשם. אז קודם כל, זה... עכשיו, בגובה, זה כבר הבית שלנו. לא. היה גג. אז זה היה גג. כשאת אומרת שאי אפשר היה להגיע, למה? כי קודם כל זה היה מסוכן ליהודי ללכת לשם. למשל, בדרך, בויה דלורוזה, יהודי לא יכול היה לגשת. אמנם אפשר היה לרדת דרך השוק, אבל אז פנו ואפשר היה גם להגיע לכותל וגם לרובע דרך השוק. אבל מעבר לזה, זה היה מסוכן ליהודי להגיע. אז זה אומר שאתם לא הייתם קונים בשוק ערבי או משהו כזה? כן, כן. אני אומרת לך, בהתחלה, כן, עד מקום מסוים ששם היו פונים לרובע. אבל גם שם לא תמיד היה בטוח, מבינה? אבל בכל אופן, יהודים הלכו, יהודים קנו שם בשוק, כן. ומה אם לרדת לכותל? כי אם את אומרת ש... לא, אז אנחנו ירדנו... מכאן אפשר היה לרדת לכותל, זה היה סגור. רק כשגרו יהודים כאן, בכל ה... פה, בכל המתחם הזה. המתחם הזה, אפשר היה לרדת, ולהגיע כביכול לכותל, אבל למעשה לא הלכו. אבל גם מה... רק אחרי ששת הימים שלקחו את זה, ואז... הרי הרסו את החומה גם כן, נראה? אוקיי, אז יש לי כמה שאלות אליך. כן, כן. קודם כל, אני רוצה שתסתכלו פה.
ותגידו לי איך זה היה באמת להיות ילדים פה. כאילו, מה עשיתם פה? איך הסתובבתם פה? איך היה נראה? תנסו לתאר לנו את הבית. היה ככה. היה כאן דירה שהיו בהתחלה שתי נשים, והחלק שלנו שהיו... שלושה חדרים. הדירה הייתה בכלל בנויה ככה לרוחב, הנה? ומצד אחד היה חדר שהיה צמוד לבית, ומצד שני היה חדר שהיה צמוד לבית. אז בחדר אחד גרה אישה בודדה, וגם בחדר שני גרה אישה בודדה. כשאחת הלכה, אז קיבלנו חדר. אחר כך זאת שגרה בצד הצפוני, היא נפטרה, ואז אנחנו... זאת אומרת, הבית לא היה שייך, הוא היה שייך לווקף. זאת אומרת, לנו היה קושן מהווקף. לא שייך היה ליהודים. הוא היה שייך לערבים. הוא היה שייך לערבים. אז אנחנו קיבלנו גם את החדר הצמוד הזה, והשכנה הזאת שגרה מימין, היא עוד נשארה, היא עוד חייתה גם אחרי מלחמת השחרור. והיא הייתה בודדה, הייתה לה בת ויחידה, שהייתה גרה בירושלים, אבל גם לא תמיד היא באה. זה אמא שלי הרבה דאגה לה, והייתה לה נכדה שאחר כך עברה לקיבוץ חולתה, אני לא יודעת, איבדתי את הקשר איתה, אבל וזהו. לתאר את הבית שלכם, איך היה נראה? אני אומרת לך, גם כן, אז ככה, כמו שתיארתי לכם את המרפסת, אז גם היה לנו חדר, שזה בעצם שימש לנו גם כחדר אוכל, זה היה צמוד למטבח, ושם זה היה גם החדר השינה של הוריי, ושם גם היה חלון שאפשר היה לראות גם כן לכיוון דרום. אמרתי לך, שוב, מה שראינו מכאן, אז ראינו גם משם, לכיוון דרום, אמרתי לך, את הר הצופים, את ארמון הנציב, ואת תלפיות, את יודעת, שם בזהו. עכשיו, מצד מערב, אז אפשר היה לראות את ירושלים החדשה, ממש, סביב. מצד צפון גם ראינו חלק מירושלים החדשה. ואני אומרת שהיה לנו כיף לגור שם. איך היה נראה החדר שלכם? אני לא יודעת אם לכל אחד היה חדר לחוד. אני יודעת שהחדר הצפוני, שהוא באמת היה החדר הכי מעוברר והכי יפה. שני האחים שלי ישנו שם. אבל וכשהיו באים האורחים, הם היו מקבלים או את החדר הזה, או את המיטה הזאת בסלון שהיה בדיוק ממש מול החלונות, שבאמת היה כיף להתעורר שם. תספרו לי קצת, כאילו קודם כל, כמה אחים הייתם פה? אנחנו היינו ארבעה אחים, והייתה לי עוד אחות. אז האחות הזאת כבר הייתה נשואה, כבר היו לה ילדים, היא גרה בירושלים החדשה. ועוד אח אחד שלי התחתן לפני... ב-46, וגם כן גרו בירושלים. אז בבית הזה כמה ילדים גרו? בבית הזה היינו אני ואחי, והיו לי עוד שני אחים. עכשיו, שני אחים היו בצבא הבריטי. כן. שאני הלכתי לפלמ"ח ב-46, כן. גם כי כבר הייתי בחוץ. מחוץ לבית, כן, כמעט. זאת אומרת, בסוף אני כמעט נשארתי בבית כל הזמן. אז מה היה לך חדר? היה לך ארון? החדר היה לך. לא, היה חדר, אמרתי לך, ישנתי בחדר הגדול, אם היה בא אורח והיה צריך לפנות את זה, אז הייתי מפנה את זה. החדר הנוסף שאנחנו קיבלנו, זה היה ממש... זה היה ממש חדר של אבא. זה גם חדר שהוא ישב וכתב שם מה שהוא כתב, וגם חדר מלא מלא עם ארונות ספרים. אבל לך, היו ספרים, היו לך... כן, מה שהייתי צריכה, מה שהיו לי ספרי לימוד, הספרים ש...
קיבלת? כן, ברור. מה שהיה, לא, לא... תראי, אני מבחינת ילדה, מבחינת ילדים, אני לא הרגשתי בחוסר של שום דבר. היה לך ארון של בגדים ושמה... אני לא חושבת, אני לא חושבת שלחוד. יכול להיות שזה היה בארון של אוריי או משהו כזה. אני לא, לא חושבת שלחוד, למרות שבאמת היה לנו בית ענק. אבל... אבל אני יודעת שבתור ילדה גם לא היה חסר. אמא בכלל, אמא הייתה, היא הייתה, כמו שאומרים, אמא אמא, שהיא דאגה לנו מאוד. אני זוכרת שנולד, הרי אנחנו גרנו לפני זה בנווה יעקב. אבא שלי, זיכרונו לברכה, היה ממייסדי הכפר. יצאה, התארגנה קבוצה של יהודים מהיישוב הישן. פשוט רצו להקל קצת על את המצב הכלכלי וזה. ואבא שלי היה מגואלי האדמה שם. ואנחנו בעצם היינו הראשונים שנכנסנו לכפר. נדמה לי ב-23, אני חושבת. בשנת 1923. ואמא גרה שם. עם חמישה ילדים קטנים, אני עוד לא נולדתי כשאנחנו עברנו לכפר, עם ארבעה ילדים קטנים, שלושה שבועות היא גרה שם לבד, כי אבא היה יוצא לירושלים לטפל בענייני הכפר, הוא היה איש ציבור בצורכי. אנחנו נדבר קצת יותר אבא שלך. שאנחנו בחוקים במקום יותר שקט. כן, כן. אז פה אני רוצה רק לשאול אתכם שאלה אחרונה. כאילו עוד שני שאלות. עכשיו שיש שקט, את דיברת קודם, ואני פשוט חושבת שהיה לנו קצת רעש, אז אני רוצה שתספרי לנו עוד פעם על מי שהיית בא, מביאה לראות את הנוף המקסים פה. מי היית? שנייה. לפעמים... אפשר? לא, אני אומרת לך, לפעמים היו באים תיירים, כמו שאת ראית, כמו שהיו באים תיירים לבית הכנסת כדי לעלות למעלה על הגג ולראות את הנוף מסביב. אבל קרה לפעמים שבית הכנסת היה סגור. אז לא פעם קראנו להם שיעלו אלינו למרפסת, כי גם מהמרפסת שלנו לא ראו כמו שמבית הכנסת, כי בית הכנסת היה עוד יותר גבוה. אבל גם מהבית שלנו, מהמרפסת שלנו ראו יפה. לא, אז אני זוכרת שפעם ראיתי איזה צייר יושב שם ברחוב ומצייר, אז אני אומרת לו, אתה רוצה לעשות תמונה יפה, אז בוא תעלה אלינו הביתה שם, תראה דברים יפים. ואז הוא באמת, הוא צייר, אני זוכרת שהוא צייר כאן את כל, את כל החלק הזה, אבל אני לא זוכרת איך קראו לו, אינה? אז ידעתי, אבל אחר כך אני לא זוכרת איך קראו לו. בת כמה היית שאת הבאת אותו הביתה? אני חושבת, אולי 9, 10, אולי... כך אני חושבת, כן, כן. ואפילו לא סיפרתי לאימא אותו, ממש הבאתי לה, הלבשתי אותו עליה ככה, אפילו לא ידעתי אם הבית מסודר, לא מסודר, לא אכפת היה. ובעצם מה הוא עשה? הוא ישב במרפסת וצייר, אז הוא באמת, אז עד שהוא לא גמר לצייר, אז הוא לא... זהו. יש לי שאלה אחרונה לשניכם פה. אתם, כאילו אם אנחנו נפגשנו עם עוד אנשים בעיר עתיקה, וממה שאני גיליתי, או ממה שאנשים סיפרו, באמת היה מצב כלכלי מאוד מאוד קשה. מאוד קשה, מאוד קשה. מה היה המצב שלכם לעומת, כאילו בתוך הבית הזה המקסים? תראי, אני מוכרחה להגיד לך שתראי, גם אצלנו המצב לא היה מי יודע מה, אבל... אבל הוא היה יותר טוב. אבל אולי הוא היה יותר טוב, כי בכל אופן אבא הייתה לו כבר משרה, כן, ו... לא משרה אחת. כן, הוא גם, קודם כל הוא היה ככה, הוא היה... הוא קיבל את ה... הוא גם התמנה מטעם הדמור הקודם ל... ל... נו. יושב ראש של כולל חב"ד פה בירושלים. ואחר כך הוא גם, הוא כל השנים, אפילו כשעזבנו את הכפר, כי אז הוא עוד התעסק עם, עם העניינים של הכפר. כן, אבל לא קיבל כסף. לא, אבל שם זה לא, שם בעצם הוא לא קיבל כסף, אני לא חושבת, לא חושבת. אבל הוא התעסק בזה.
חוץ מזה שהוא גם פה ברובע דאג לאנשים. קודם כל, גם בזמן המצור הוא דאג שלא ילכו שם כאן אנשים בטל, כי באמת המצב היה מאוד קשה. אז היו כאן קבוצה של לומדי תהילים, היו שם, הייתה כאן קבוצה של, היו כל מיני בעל, נו, פתחו כאן בתי מלאכה, למשל מתפרה, וגם, את יודעת, מתפרה. כל מיני עבודות עץ, את יודעת, ואיך אבא שלי פעם כתב באיזה מכתב, אין כאן בטלנים בעירנו, כל אחד יודע מה אותו, היו כאלה שעסקו. אפילו שכנים, כן. אמרו תהילים, התפללו, עשו משהו, קיבלו כסף. כן. אז מה אתם הרגשתם? אני שואלת אתכם עליכם. איך אתם הרגשתם מול הילדים האחרים שבאמת לא היה להם? תראי. אני לא חושבת שידענו אפילו מה זה העניין של התנסות. לי יש יותר וזה, כי היו כאלה שהיו להם יותר ממני. אבל זה גם לא אכפת היה לי. אני ידעתי שאני חייתי בבית, איך אומרים, שיש בו אהבה, ובבית שבאמת כולם היו ככה אחד בשביל השני. ולהפך, אמא שלי הייתה לפעמים נשארת עם כל העבודות ביום שישי, והייתה שולחת אותי שאני אעזור לאחותי, שאני אעזור לה לשמור על הילדים שלה. אני גם הייתי קטנה. אני היום חושבת לעצמי, לאן טיילתי איתם, הגעתי עד... עד סנהדריה, הם גרו במאה שערים, בבית ישראל, אז הייתי הולכת איתם לטייל. לא, זה, תשמעי, אני, ולהפך, וגם, תראי, בחצר שלנו גרו הרבה ילדים. והיינו מאוד ביחסים טובים כולנו. ולהפך, אמא שלי, הם תמיד היו באים אלינו הביתה, כי אמא שלי הייתה תמיד אופה, ותמיד כל השבוע היה לנו דברי מאפה בבית. אז הם היו באים אלינו, אז כשהם ידעו שאצלנו אפשר לקבל. ואמא שלי הייתה, קודם כל, שהייתה אישה אמיצה בצורה לא רגילה. עצם זה שהיא גרה 3 שבועות לבד, את יודעת, בצפון ירושלים, כשהכל מסביב היה מלא ערבים, וכשצריך היה להגיע לירושלים, אם זה ברגל, אז היה איזה 7 קילומטר, ואם זה באוטובוס של ערבי, והיא גרה שם לבד. וגם בזמן המאורעות שהם הוראי גרו שם, שהבית שלנו, אבא היה אז המוכתר של הכפר, משטרה עוד לא הייתה, אז הכל התרכז בבית שלנו. אז כשהם היו מתחילים לראות מסביב, אז הם היו יורים על הבית, היו רואים ספציפית על הבית שלנו. ואז אמא שלי הייתה מאירה את החי, שהם באמת היו צעירים. האחי הצעיר היה בן 13, והשאר זה הייתה 3... 14. 14 יורי, כן. אז היא הייתה מאירה אותם את אברמל, סרוליק, שתי טוף, זאת אומרת, תקומו, מישיסט, יורים. ואז היא הייתה שולחת אותם החוצה. כן? שעיה גם. שעיה, נכון. הייתה שולחת אותם את 4 האחים שלי החוצה. ממינה? שלושת אחים. אבל למה? מי האבילי? נכון, 3 האחים החוצה. לאן היא שלחה? לאן שצריך, כי הם ירו... בכפר, כי זה היו שם גרו עוד אנשים בכפר. ממינה? נלחמו על החיים שם, כן? היא שלחה אותם להגיד לה... לא, היא שלחה אותם פשוט עם הנשק. את מבינה שהם יחזירו, ישיבו מלחמה. ואותנו הקטנים, היו שולחים אותנו למול, לשחרר ממול. ושהתקיפו את הבית שלנו כל הזמן, שהנשק, הערבים שמו לב, שהנשק, שהתקיפו את הנשק, את הבית שלנו, בגלל הנשק שהיה. באיזה שנה זה היה שאתם מתארים בנווה יעקב? מ-36 אם אתה יכול להגיד משפט שלם, בבקשה. מ-1936 עד 1939. מה היה? היה התקפות יומיומיות, כמעט יומיומיות, ובכל שנה בערך היה יותר, למעלה מ-50 ימים. שהיו מתקפים. כשאתה אומר שזה מ-36 עד 39 היו התקפות יומיות, איפה היו התקפות? כמעט.
איפה? על הכפר. היו על הכפר. על הכפר. ובהתחלה, בשנה השנייה הראשונה, שהנשק היה בבית שלנו, אז זה היה כל יום. אתה יכול לתאר לי איזה כפר זה היה? כפר העברי, נווה יעקב. גרו שם 30 משפחות. כן. ולא כל כך קטן, זה היו... זה היה ככה, זה היה כזה רחוב ארוך, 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 כן. אחר כך בנו שם יותר מאוחר, הייתה שם משטרה, וכבר היו שם שוטרים, וזה כבר היה... והעבירו את הנשק למשטרה, כן, כן. לבניין של המשטרה. למה התקיפו אותה ביום יום? כי זה, היו אז המאורעות כאן בארץ. תראו, אנחנו נסענו מירושלים לדקו ואתרות, בשתי מכוניות תמיד, כן? וכל אחד נכנס. עכשיו, ערבים, היה שם השרפת, כמו שהיום איתה, בית חנינה, חיזמה ו... כן, מסביב והיו רק... זהו. ותמיד הם היו מקיפים. זה היה בתחילת, עוד לפני קום המדינה. אז עוד היה כשבראשית ה... זהו. עכשיו אתם ב-36-39 כבר הייתם בעיר עתיקה, אמרתם. לא, לא, לא. לא, לא, בעיר עתיקה היינו משנת 40. כן, 40 עד 48. תראי, הוא היה, הוא קיבל את ה... הכותל המערבי, להיות אחראי על הכותל, לעשות ולעשות. והוא רשם כל יום, במשך השבוע, כל שבועיים וכל, ואמרתי לה שאני יוצאתי את הספר. עכשיו... הוא עוד שימש, אנחנו עוד גרנו ברובע כשהוא שימש לרב הכותל, כרב הכותל, נכון? כן, נכון. למה אנחנו עברנו? כי אמא נשארה לבד עם הילדים בשבתות וחגים. אז לכן עברנו לרובע, כי... לא, הם גם דרשו ממנו לעבור, כן. כי הוא יום, בחורף, בקיץ. ובחגים הם היו... בגשם, תמיד לא היה יום שהוא נעדר מן הכותל. אפילו כשהייתה סכנה בדבר, הוא תמיד ירד. והוא ירד ממש ב-48 עד היום האחרון שאפשר היה לבקר בכותל. ואז זהו, נפסק היומן. אתם הייתם מסתכלים עליו מפה, על הכותל, ומסתכלים על אבא? היינו גם הולכים. אי אפשר לראות. זה נמוך, הכותל לא נמוך באור. כן, אמרתי, רק את ה... ממש את ה... אולי את שני הנדבכים האחרונים ראינו. לא, רואים עכשיו. לא, זה לא הכותל. לא זה, זה ההוא באמת השחור. זה הכותל. איך הייתם מסתכלים מהחלון? הייתם ממש כאילו עם חברים, יושבים פה, היה פה איזה עניין? כן, היו לנו תמיד, הבית היה תמיד מלא. קודם כל לא היה שבת שלא היה אורח מסבל אצלנו לשולחן. אחד או שניים. לפעמים לי זה היה מפריע אפילו. ואת כל המטעמים, הכל הלך קודם את האורחים, כן? לא משנה, גם אנחנו קיבלנו, אבל לא קיבלו אותנו. אבל זהו. ותמיד היו אצלנו. היו לפעמים באים חברים של החי, שאפילו החי לא היו בבית, והיו נמצאים אצלנו בחגים, או לפעמים כמה ימים או משהו ש... כי אח אחד אחר כך הלך לקיבוץ. גם כשהם היו, אחיי היו באים, עוד כשהיו בצבא, היו באים עם החברים שלהם אלינו. היו אנשים מכובדים שגם הגיעו לפה? כן, בוודאי. מי למשל היה בא לשבתות או... אני לא יכולה להצביע לך. באו אלינו, הוא בא אליהם, לרבנים הגדולים. כן, לא, הוא בכלל, אבא היה, איך אומרים? פעם מישהו הספיד אותו, אז הוא אמר שלגביו לא היה קונצנזוס. הוא היה מקובל על כל שכבות הציבור. גם על האשכנזים, גם על בני עדות המזרח, ומאוד אהבו אותו. מאוד, מאוד. בכלל, הייתה לו גם, את יודעת, הופעה כזאת של... הייתה לו הדרת פנים. את הרגשת שכאילו האור, כשהוא היה עובר, כאילו שהאור... זה להראות לכם את התמונות. כן.
האור קורן ככה מהפנים שלו, אפילו כשהוא היה נכנס לחצר, ובשבת שהיו כאלה שהדליקו את הרדיו, שהם ידעו שאבא שלי צריך לבוא מבית הכנסת, אז היה שקט. אבל הוא גם לא אמר, הוא גם לא דרש מהם, הוא לא זה, הם פשוט באמת כיבדו אותו. מי זה היה? יהודים? מי היה? בחצר היו יהודים. אנחנו גרנו בחצר של יהודים. והיו אנשים ששמו רדיו בשבת? כן. שלא, תשמעי, שלא היו שומרי שבת גם את. ובכלל, הוא היה מקובל על כולם. גם בכותל, גם החיילים האנגלים נתנו לו... השוטרים. השוטרים האנגלים גם כן נתנו לו כבוד. תראי, הרי לא נתנו לשבת. לא נתנו לשבת על יד הכותל. לא היו כיסאות ולא היו ספסלים. ורצו, וראו שאבא עומד יום-יום, ורצו לתת לו כיסא לשבת, אבל הוא לא הסכים. הוא עמד, הוא עמד. מבינה? הוא לא הסכים, זהו. ולא פעם הוא גם, כשהיו באים לפעמים בבוקר לכותל, והכותל היה הקירות, היו מלוכלכים בצועה, הרצפה הייתה מלוכלכת, או הם היו יכולים פתאום באמצע התפילה לעבור עם החמורים שלהם. אז הוא הגיש תלונות לממשל, והם היו מוכרחים, לבוא לנקות את זה, והיו מוכרחים על זהו. אני זוכרת גם מקרה, היה מקרה ספציפי, שאיזה קצין, אנגלי התחצף אליו. כן. סטפנזון. אני לא יודעת מי זה היה. סטפנזון. לא חשוב. התחצף אליו. טוב, אבא הגיש תלונה, והוא שמע שרוצים לשלוח אותו לחזית. אז ברגע שהוא שמע שרוצים לשלוח אותה לחזית, אז הוא אמר, זה מילא שיקבל עונש, יקבל, אבל למה הוא צריך להיהרג בגלל זה ש... אז הוא הלך לבקש בשבילו, כמו שאומרים, רחמים. אז אני זוכרת, הייתי, באמת הייתי קטנה, אז אני זוכרת שפתאום הגיע אותו קצין עם עוד שניים, שלושה קצינים גבוהים כנראה ממנו, והוא בא, הם באו אלינו הביתה, והוא בא להתנצל, לבקש סליחה. זה אני זוכרת. זה, זאת אומרת, זה גם היה אבא. היה פה איזה מקום שאפשר היה לשבת ליד החלון? לא, הייתה לנו מרפסת, הרי המרפסת שהייתה. אז היה מעמד שם איזה ספסל, אני יודעת מה. שאמא הייתה מוציאה לפעמים את המצעים. אני אהבתי לטפס על כל המצעים למעלה. היום אומרים שהשמש מסוכנת, אבל אז זה היה כיף. בואו נלך, נמשיך בטיול שלנו. הרב הכותל, הרב יצחק אביגדור. אתה יכול לשאול... אביגדור. אורון שטיין, יצחק אביגדור. יצחק אביגדור, כן. אז הוא היה אבא שלכם? כן, וזה היה, כאן אנחנו גרנו, אבל יותר גבוה. אתם גרתם פה? זה היה הבית, זה היה הבית. זה היה הבית שלכם? כן, אבל יותר גבוה. לא, זה כבר היה... רגע, אבל היה לכם... לא, ראיתי כאן את כל הרחבה, כשהם באו, אתה יודע, כשהכריזו על הקמת ה... טוב, על החלוקה, אז... רגע, סליחה על החוצפה. אבל היה לכם קושן על הבית? לא, זה היה של הערבים. זה היה שייך לבק. רגע, זאת אומרת שב-36 אתם עוד לא הייתם. ב-36 הייתם, אם הבנתי נכון, הייתם נווה יעקב, היינו עד שנת 40. כן. אבל הוא כבר היה ב-29. אבל הוא כבר כיהן כאן כרב הכותל. אז גם בשבתות וחגים הוא היה. 18 שנה. בגלל זה אנחנו עברנו. אחר כך הוא נהרג כאן בשבוע האחרון. כן. הוא ואימא. סליחה על ההפרעה. לא, וגם כן, הייתה לו אפשרות לצאת מהרובע, לא להישאר כאן בזמן המצור. הייתה לו אפשרות לא לצאת מכאן. הוא גם יצא לסדר את בוועד הקהילה, איזה ענייני הרובע, ענייני חב"ד, אני לא יודעת מה. אז האנגלים לא רצו לתת לו להיכנס בחזרה. למה הם לא רצו לתת לו להיכנס בחזרה? בגלל שידעו שהוא כוח, שאם הוא נשאר, גם אחרים נשארים, כי הרבה אנשים עזבו את הרובע. תראי, אני לא מגנה אף אחד שעזב, אבל היו הרבה אנשים שעזבו את הרובע. אבל בכל אופן היו כאלה שנשארו וגם לא היה להם אולי לאן ללכת. ואז הוא התעקש, ואל מי, אצל מי הוא לא היה, אצל מי הוא לא היה. הוא אל הרב הרצוג, אל הרב עוזיאל, אל בן צבי, אל כל המנהיגים שהיו אז ביישוב היהודי, הוא הלך.
ואף אחד לא רצה לקחת על עצמו את האחריות, כאילו, לתת לו לרדת. והוא לא הרפא, והסבתא שלי התחננה לפניו, והדודות שלי התחננו לפניו. אז הוא תמיד אמר שבעצם לכל כדור יש כתובת. והייתה לו סיסמה שהוא גם אמר, יפים 30 יום בירושלים, מאשר 30 שנה מחוץ אלה, מבינה? אבל, בסופו של דבר, הוא כן, זאת אומרת, הוא כן חזר לרובע. ואז הוא טיפל בעניינים האזרחיים מטעם ההגנה פה, כן, ולכן הוא פויאל, כשהוא נהרג, כן. והוא נהרג בעצם אחרי שהבית נהרס, אז עברנו לגור, אמרתי לכם, בבתי מחסה, קיבלנו שם דירה, ששנים לא גרו שם, וגר שם הרב זוננפלד. ואימא שלי נשכבה שם על המרצפות, את יודעת, היו בלטות, כדי שהרצפה תבריק ושאפשר יהיה להיכנס הביתה. ואחר כך, כשהתחילו הקרבות, אחרי ה-15, אצלנו בעצם התחילו כבר ב-13 למאי, כשהתחילו הקרבות, אז הם עברו, כי זה גם היה, איך אומרים, גבול. כמו שפה זה היה גבול, גם שם זה היה. זה היה יותר קרוב לפורת יוסף, כן? ואז ההורים עלו יותר למעלה אל שכנים. וערב אחד, בי"ד באייר, זה לפנות בוקר היה, הייתה... עכשיו, שלוש בבוקר. כן, הייתה הפגזה מאוד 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 קשה. אני זוכרת שאני וחברה, חזרנו מאוחר מאיזה משימה שהיינו קשריות פשוט. שלחו אותנו ופתאום, ולא רציתי ללכת איפה שההורים שלי, כי באמת זה היה בשבת אחרי הצהריים, אבא ביקש שישלחו אותי הביתה לישון, כי אני כל השבועיים האלה לא הייתי בבית. אז הוא ביקש שישלחו אותי הביתה לישון, אבל היות וגמרנו מאוחר, אני אמרתי לחברה שלי, אני לא הולכת להעיר אף אחד, זה בית מלא אנשים, מה אני הולך להעיר אותם באמצע הלילה? אז סחבנו מזרון מאיזה מקום, ועל יד חדר המטה היה איזה חדר, הלכנו לישון שם. פתאום ב-4:30 לפנות בוקר, כשהתחילה ההפגזה, פותח מישהו את הדלת, הוא אומר, יש כאן אלונקה, אני מחפש אלונקה לרב אורנשטיין ואשתו. אני שמעתי את זה, אז מיד קפצתי. רציתי לרוץ אחריו, אבל תפס אותי בדיוק בדלת, תפס אותי הממקף שלנו. הוא אומר, שרה, את לא הולכת עכשיו. זה היה צריך לעבור את כל בתי מחסה עד למסגב לדח. אז הוא אומר, שרה, את לא הולכת לשום מקום. בבוקר אני אקח אותך לשם, כי הייתה הפגזה, כן? אז בסדר, לא הייתה לי ברירה. הוא כך תפס אותי כמו בצפת, הוא לא נתן לי ללכת. כשבא אברהם אחי, ושמע, שאני, מה שקרה לאבי וזה, והוא בא והוציא אותה מהמקום, מהקרבות, לשאלה, אז היא הייתה שם, שלחו אותה לישון. לא, נתנו לי איזה כדור. לא, אני אספר את זה, כי אני הייתי שם. אז באמת בבוקר, הוא באמת לקח אותי, כמו שהוא אמר, הוא לקח אותי איזה מסגר לדר. נכנסתי לחדר מיון, אני בתור ילדה, עד היום התמונה היא לנגד העיניים. כי נהרגו שם כמה הרבה לוחמים, היו שם פצועים, היו שם כאלה שגססו. ומתי אני ראיתי מישהו זה? פתאום אמא שלי ראיתי שוכבת על איזה... גם כן פצועה, ואז אני עוד דיברתי איתה, כן? והיא לא אמרה לי, שאלתי אותה איפה אבא, היא לא סיפרה לי, לא אמרה לי איפה אבא. ואני ככה מסתובבת, פתאום אני ראיתי שם אלונקה, והיה נדמה לי שאני רואה את הכיסוי של השמיכה, ופתאום אני ראיתי את הנעליים שלה. אז כבר הבנתי. אז מיד, כדי לא לבכות עליה, מיד יצאתי החוצה. האמת היא שקשה היה, אני לא יכולתי לבכות באותו רגע. אבל יצאתי החוצה והתיישבתי שם על ספסל, אז כמובן... אז רגע, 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 אז בא מישהו והתיישב על ידי, כמובן, לא נתנו לי להיות לבד. כי הם כולם הכירו אותי, גם בגלל שהייתי קשרי, גם אולי בגלל שהייתי הבת של הרב. אני לא יודעת מה הם הכירו, בתור ילדה, ברוב גדלתי הרי. אז, וגם הייתה אצלנו עמדה בבית, אז
פה, בבית הזה. אז אחר כך הגיע אחי, גם כן הייתה שם בעמדה איפה שהוא היה, היו קרבות מאוד קשים, ופתאום כנראה בטח אמרו לו, אז הוא הגיע. אז הוא ראה אותי, שאל איפה ההורים, אמרתי לו שם. טוב, אז כמובן שהוא ראה את אמא, שואל אותי איפה אבא. גם כן פה, לא אמרתי לו. ככה, זהו, אז הוא כבר מצא, הוא כבר ידע, הוא כבר מצא אותו והכל, ואז הוא היה מוכרח לחזור. אז הוא אומר, ככה הוא כתב לאחי, שנתתי לו כזה חיוך, הוא אומר, והחיוך הזה הציל אותו. שהוא ידע שהוא בשבילי הוא חייב, אבל מה, באותו זמן הוא גם ביקש שלא ייתנו לי לרוץ לעמדות עם הודעות או עם זהו. וקיבלתי שם בבית חולים איזשהו כדור, ולקחו אותי שם מול משגב לדח, היה חדר של המורים, והשכיבו אותי, ואני כמו תמק, אני נרדמתי. ואחרי שעתיים שבאתי לבית חולים, כבר גם אמא שלי לא הייתה. אז זהו. בת כמה היית? 13 וחצי. מה הגיעת את המשפט המלא? הייתי בת 13 וחצי. כן. וזהו, ואז כשחזרתי לבית חולים לראות וראיתי שאימא איננה ורציתי לחזור ואמרו לי לא, אז נשארתי בבית חולים כל השבוע ומה שהייתי צריכה. פה ישבתי לילה שלם על יד ילד שקטו לו רגל, פה עזרתי להכיל, פה עזרתי לזה ונשארתי כל השבוע. כן, אני גם ככה, תראי גם ככה, כשהיה לנו זמן, היינו תמיד באים למקום שהיו הפצועים, כי חלק מהפצועים גם העבירו לבתי מחסה, איפה שישיבת הכותל הייתה, ולמטה. אז זהו, זה מה שהיה. לא, אבל מה שאני רוצה גם להגיד עוד על אמא, שהיא באמת הייתה אישה מאוד אמיתה. כי היא קודם כל הייתה עמדה בבית שלנו. אז אני אשמוע, לא, זה חשוב לי באמת, כי באמת אמא היא הייתה אישה מיוחדת במינה. את יודעת שהלוחמים שהיו אצלנו בבית, הם לא כולם היו ילידי הרובע. הם ממש קראו לה אמא. כי היא בישלה להם, היא חיפשה להם, היא הכל, היא אפילו לא נתנה להם לאכול את האוכל שהיו, שיביאו להם את האוכל מהמטבח הראשי. הכל היא עשתה בשביל, אז הם קראו בשביל הלוחמים שהיו אצלנו בעמדה בבית, מבינה? עד שהבית נהרס, וחלק נפל, וחלק נמצא. ב-25 לינואר, הבית נהרס. אז אחי... ומתי זה היה? 25 לינואר, הבית נפל. ואז, ואבי היה בחוץ. כן, אבל אבי... לא, בואו. מצטער. לא, בסדר. אוקיי. בואו, הם קוראים לנו. בסדר. אני רק אומרת, אני חושבת, אני מחפשת את הגגות האלה שאנחנו טיפסנו עליהן וקפצנו. דעת לפעמים קפצנו שרווח היה למטה וככה. עוד עשינו התחרות. אז אני מחפשת. כי זה חדש. מזכיר את הדרך הביתה, אבל
זה חדש. מה? כשהייתם ילדים, היה קר ככה בירושלים? כן, קר, תמיד קר היה בירושלים. ירושלים קרה. בטח. ובחורף היה גם שלג לפעמים. אני לא חושבת שיום הולדת אחד שלי לא ירד שלג. הבית השרוף כאן. כאן קוראים לזה הבית השרוף. העיר העליונה. אני לא רואה אפילו את ה... שמה יש באר אחת. היו כאן... הנה, זאת באר, לא? מה שרואים כאן ש... פה. קרוב לקיר שמה. זאת לא באר. זאת אומרת, אז זה היה... אולי הם בנו כאן מזה, אבל אני מתארת לי שזאת באר שהייתה פה. רוצה לתמורת שמה לבדוק? כן, כי אני זוכרת ש... אחרי הקנייה, כשהליגיון נכנס, אז יצאתי עם חברה שלי, והיה לנו נשק וזרקנו את זה לבאר, ופתאום הופיעו מאחורינו שני קצינים ליגיונרים. אז הם התחילו לדבר איתנו, אז הם אמרו לנו שאם הם היו יודעים שכל כך מעט לוחמים היו כאן, אז כבר לפני שבועיים הם היו כבר כאילו כובשים את הרובע. באיזה שפה דיברו איתכם על ליגיונרים? אני חושבת שעברית הם דיברו איתנו. עברית, אולי גם אנגלית, אני לא זוכרת בדיוק. אבל הם אמרו שאם הם היו יודעים שאנחנו כל כך מעטים, כי באמת לא היה להם את מי לקחת, אז הם לקחו הרי גם... הם לקחו גם זקנים. הם לקחו גם זקנים וגם ילדים קטנים. אז הם אומרים... היינו יודעים, ואנחנו כבר זרקנו את הנשק לבור. אז הם יודעים. הם לא התפלו שאת... אני רוצה לראות את הילדים הרגע. הם לא התפלו שאת היית בת 13 ועשית מה שעשית? לא, תראי, הם לא ידעו, הם לא ראו שאנחנו זרקנו את הנשק שאנחנו זרקנו. אבל הם לקחו גם ילדים צעירים, הם לקחו. תראי, היו קשרים שגם היו קצת יותר מבוגרים מאיתנו. אנחנו היינו בין הקשרים הצעירים. אבל בכל זאת, תשמעי, הסתובבנו כאן בין הסמטאות ובין העמדות, אם צריך היה להודיע סיסמה, אם צריך היה להעביר איזה פתק, או אם צריך היה להביא אוכל. אז זה היה התפקיד של הקשרים, של הילדים, או שהיינו באים לעמדה, וזה היה אחרי לחימה, ולוחם רצה ללכת קצת לנוח, אז אנחנו היינו התצפית, אנחנו היינו העיניים שלהם. ברגע שהרגשנו שיש תנועה, היינו מהירים אותם. לפעמים ישבנו שקיר היה מפריד בינינו וביניהם, ודפקנו בפחים שיחשבו מי יודע מה יש כאן. אני מבינה, ואז הם קצת חששו כנראה גם, אבל בסופו של דבר נשארנו, הלכנו והצטמצמנו, כי הפלמח שפרץ עינה, ושכל כך שמחנו לקראתו, פתאום למחרת בבוקר הם נעלמו. והשאיר אותנו ככה. וזה קצת היה... היה עניין שסרתי אל. לא, כן, סרתי. בסדר, אנחנו יודעים מה היה. אבל זהו. אז בעצם הייתם כמה ילדים? לא, היינו... הרבה ילדים היינו. היו הרבה קשרים. כל ה... באמת, ילד... ילד בן 10 היה שם. כן, שנהרג. ילד בן 10 שנהרג. יש עליו גם כן, גם כן עוד אחת, אבל היא הייתה יותר מבוגרת ממני. את יודעת, אנחנו אספנו כל מיני גרוטאות כדי שאפשר היה להכין רימונים. אז היא מסכנה, החזיקה כזה מין רימון, ולא יודעת, זה התפוצץ לה והיא נרגה וזהו. אבל היא הייתה מהמבוגרות יותר. אז זהו. אתמול, כשבאתי לבקר אותם, הם לא היו בבית. אז יש לי עוד גיסה שם, שבעלה, שאני והוא שנינו היינו ברובע, והוא היה מפקד קטע
א', והיה עוד אחד שהיה מפקד קטע ב'. אז בדיוק ישבתי, גיסתי אומרת לי, הנה, צריכה לבוא אליי פה איזה מכרה עם איזה ספר שהיא רוצה להראות לה. אז היא אומרת, אז טוב, בסדר. אז היא אומרת לי, קוראים לה ידידה. ומעניין, אני חשבתי על ידידה מסוימת, והידידה המסוימת הזאת נכנסה. אל תשאלי איזה שמחה הייתה. כי היא גם כן הייתה קשרית, היא הייתה יותר צעירה ממני בשנה. מה היה פה ביום-יום, לפני שהייתה פה המלחמה? כן, מה היה פה באזור הזה? אנשים חיו כרגיל, כמו בכל... אני מתכוונת באזור הספציפי הזאת. הבאר הזה שימש לכם משהו? כנראה שבא לשאוב מים, כנראה שאבו ממנו מים. תראי, אצלנו בחצר שאנחנו גרנו, בחצר הזאת, היו גם כן, היו כמה בארות. מתחת לבית הייתה באר. כשהבית נהרס, אז נהרס כל האגף הצפוני. ושם היו החבר'ה שהיו אצלנו. אז הם אחי ועוד שניים נפלו לתוך חצר ערבית. ואז אחי ידע שאימא שלי ישנה באגף המזרחי, ויש מלמטה עוד אנשים, יש אישה עיוורת שגרה מתחתנו. אז הוא צעק לה, אמא, אל תזוזי. היא ידעה שאמא שלי מיד תקום לראות מה זה. אז הוא צעק לה, אמא, אל תזוזי. ואז השכנה העיוורת שמעה את זה, אז היא גם נשארה במיטה, עד שבאו להוציא אותם, כן? ואחי נפל גם, כן? שבר לו שתי צלעות. ושני בחורים נפלו יחד איתו. אחד היה... רגע, שנפל, הוא לקח את ה... את הפצוע שהיה עם הרגליים למטה והוציא את זה ולקח אותו על ה... כן, ואז... ורק כשהוא בא לבית החולים, אז הוא הרגיש שיש לו צלעות. כן. אז אנחנו עכשיו צריכים להחליף קלטת, ואחרי שמחליפים קלטת...